יאיר בן אליינדה. שומע אותנו? כן. חזר לעזור בתשובה דחוף. יאיר בן? אליינדה. אליינדה. שומע יאיר היקר. הקדוש ברוך הוא, מן, הקדוש ברוך הוא צריך לגרום את עם ישראל. אבל צריכים הכנה. אי אפשר לבוא מהארמון של מלך עם בגדים לא נקיים, עם כתמים, צריכים להחליף בגדים. אי אפשר לבוא מקבל בני משיח צדקנו עם בגדים לא נקיים, עם נשמה, עם מעשים לא טובים, עם מחשבות לא טובות, רצונות לא טובים, עיניים לא טובות. צריכים לעשות אוברום, צריכים לעשות, מתחיל את הכל מחדש. עכשיו זה הזמן להראות מבורא עולם שאנחנו אוהבים אותו, אפשר להשתנות מאהבה. אבל עוד מעט המצב העולם משתנה, כמו שרואים עם הערבים, מלחמת עולם, אוקראינה, רוסיה, כל מגויים משתגעים, מתחמשים בנשק. בצפון, בצפון גם עכשיו. בצפון, כן. עוד מעט ישתנה המצב, ואז אנשים ירוצו מבית הכנסת מפחד. אבל השכר שלהם יהיה הרבה יותר קטן. עכשיו, שהשמש זורחת והכל מתנהג כראוי, עדיין אפשר מאוד לברור מהם שאנחנו איתו מאהבה, זה איי סוסייטי, זה מחלקה ראשונה, מנצח נצחים. כדאי שכל יהודי, לא רק אתה, גם אני, כל יהודי יזכה בזה, להיות במחלקה הראשונה, מה שנקרא פרסט קלאס. ומשהו בתשובה מאהבה, נוריד את הראש לפני הבורא, ניכנע אליו מאהבה, ויהיה לנו זכות שמורה לנצח. מה שאין כן, נחכה יותר מדי, זה מאות שנה, זה שבועות, מי אפשר לדעת כמה. ואז כבר יהיה כזה פחד בעולם, אז האדם יגיד, כן, הבורא יתברך, הבנתי את הרמז, אני חוזר בתשובה. זה טוב, השם רחמן הוא יקבל גם את הבן אדם גם אז, אבל זה מי אותו דרגה, מי אותו רמה. בואו ביחד, כל עם ישראל, גם אתה יאיר, כולנו נשאו בתשובה מאהבה עם הבורא יתברך. אמן, אנח, נחמן, נחמן מאומן, אשריך, הרב אלדד.